שולח את זה לזיו, כדור של שחקן כדורגל, זיו עם כדור טוב, הנה זה בא, עצירה גדולה של השוער צ'ק. טובה. כן. באמת הצלה ברפלקס, יוצא מן הכלל. יוצא מן הכלל. נאות זווית אחת. היה כתוב גול על הכדור הזה. הדס, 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 מה קורה? מאז לפני דקה על האיום האחרון של מכבי התפתח, התפתחו כאן עצבים במכבי. איכשהו זה מגיע שם למנגה. מעלה את זה, בוקסנבוי! איזו הצלה גדולה, ועכשיו הכדור הזה הולך החוצה עם הבעיטה של אוננגה. ואלי כהן לא מבין למה זה לא נכנס. צ'נמו יכול לרשום לעצמו פה הצלה אדירה. הנה זה שוב, הניסיון הזה של בוקסנבוי. מפה לשם אפשר ללקט פה כמה וכמה עצירות טובות של צ'נמו. הנה רמת גן באה פעם נוספת עכשיו עם תורגונה ועוד עדיפה אחת של צ'נמו. אם נתניה לא תספוג פה, זה בזכות השוער שלה. זה בעיטה של גול. בעיטה מאוד מאוד. אדרי. הנה ההזדמנות עכשיו של אדרי. שולח את זה לאגייב. צ'נמו עודף פעם אחת. ועכשיו הכדור הזה רלי בועט. כדור חוזר למגרלשווילי. הרבה שחקנים של ביתר כאן. מגרלשווילי בועט טוב. בעיטה מצוינת מכמעט 30 מטר. זו עבירה. נותן אותו לאבוטבול. לוקח אותו. בין שניים. דמרי, האם יגיע לכדור? עוקף את השוער דמרי. צ'נמו שם את היד ברגע האחרון ועודף לקרן. הנה, דיברנו על הזדמנות, וכמעט יש לנו גול. קודם כל, הכנסת כדור יוצא מן הכלל פה של חנן ממן. גם התנועה של דמרי מצוינת. צ'נמו פה עומד יציב על הרגליים. האמת שהייתה עושה את זה גם אם היה מסתיים כאן בטקו. רדי נותן את הכדור לארנשו. האם צמד? לא, אומר צ'נמו. ארנשו שכבש את השער הראשון שלו בניצחון על אשדוד, כובש היום את השני וכל כך קרוב לשלישי. כדור עומק מצוין פה של רדי, יופי של כניסה לעומק של ארנשו, סיומת לא טובה, זה יכול לעלות למכבי ביוקר. ברד בנימין, עדיין חן עזרא, מכניס את הכדור הזה לקטן! מנסה למסור במקום לבעוט לשער, שוב קטן עם ההגבהה הזו, וצ'נמו מוציא את זה החוצה. הצלה גדולה של שוער מכבי נתניה מול הכדור הזה שיצא משלומי אזולאי. כן, חיפה שולחת הרבה שחקנים קדימה. הכדור רוחב של קטן לא היה מספיק חזק, ולכן גם הביתה לא הייתה עוצמתית, הביתה של שלומי אזולאי. עכשיו ניחה, יופי, להעביר שם לאתר, אין נבדל, טעות קשה בהגנת נתניה, אתר חייב להבקיע, אתר לא מבקיע. איזה מצב, איזה מצב. באיזו קלות מכבי תל אביב מגיעה אל הרחבה של מכבי נתניה. יציאה לא טובה לנבדל של אחד משחקני נתניה, מאפשרת לאתר לדהור כל הדרך אל השער, לעצור, להחליט מה לעשות. צ'נמו מונע כאן את ה-2-0. שיטרית פה מחיר ביציאה, נשלח קדימה, מולו צהל יישאר, חסן עכשיו בא לעזור, כחלון עובר פעם אחת לקדוסי, מקבל חזרה, צ'נמו עודף, מה שאתה... עכשיו הפועל רמת גן עם זנדברג, לא היה שם הנבדל, הנה הכדור לארכיפוב, עכשיו מגיע מול צ'נמו, ארכיפוב, החוצה, איזו החמצה של החלוץ הרוסי, המצב הכי טוב של הפועל רמת גן ברבע שעה הראשונה, ארכיפוב מבזבז אותה. האגף הימני, ורטה עכשיו פותח לו על הקו, מקביע לתוך הרחבה, מקרייב! הנה ההזדמנות הראשונה של אשדוד במשחק, מגיעה בדקה 49. הנה זה מוגבה. יש שם נגיחה נהדרת! בוקסנבוים! אבל צ'נמו בשנייה האחרונה עוצר. עדיפה יוצאת מן הכלל. עכשיו ההתקפה המתפרצת, אם אופיר חמו יכול להיכנס פנימה, חמו! צ'נמו עודף שוב!
מכבי נתניה צריכה להגיד פעמיים תודה לשוער שלה. פעם אחת הוא עצר את עומר בוקסנבוים. עדיין מכבי תל אביב. כדור הזה מגיע עכשיו, והנה ההזדמנות. פעם אחת, צ'ן ממו. פינס מצליח לעצור את הכדור הזה מהקו. מכבי נתניה ניצלת. ועכשיו צ'ן ממו מציל את נתניה. איזו התקפה של אקו. הזדמנות לאקו, אולי עכשיו יהיה המהפך. קדוסי, טאגה איתו, טאגה! צ'נמו פעם אחת, טאגה לא מצליח להפקיע, צ'נמו מצוין. בלו מול שומוביץ', טובול, בלו, צ'נמו עוטף, איזו בעיטה, משחרר בלו. בלו בורח מקו ההגנה, נכנס לקרב הקישור, מקבל את הכדור, משתלט עליו מהר, בעיטה עם עוצמה מצוינת, עם דיוק טוב. התגובה של צ'ן ממו פה טובה מאוד. כדור טוב עכשיו לאבוחצירא. אבוחצירא עובר בין שלושה שחקנים, כדור מצוין עכשיו, וזה צריך להיות 1-0 והכדור הזה בחוץ. איזו החטאה של טסבסקי.